מה קורה חברים כאן שקד? היום אני... אמיר. לא אמיר עם עין, אמיר. מה אתה חושב? נראה לי איזו אפדייט, לא מבין איך הוא שם מוריד הרבה. לא משנה. היום אני בפרק עם אמיר. מה אתה יכול לקנות? בוא נראה מה אתה... אני לא קונה פעם. דברים לא בכסף. של המשחק. בזהב כזה. גו. סלאק. וואי. איך בא לי. איך בא לו, אבל הוא לא יקבל. טוב, יאללה, בוא נעשה משחק. עוד מעט נראה לכם משחק שמקודם הוא עשה והוא היה קליל בלול. קליל בתחת. המשחק הכי קליל שהיה נראה לי לשקד עוד היום. לא. היו העסקאים גם. הבדל. לא נורא. אבל זה היה משחק אחד הקליל שראיתי. אייס וויזארד. האייס וויזארד. זה... אייס וויזארד כמעט ניצח אותו. לא, כי היה גם את הטאוור שעזר. וזה גם סיני שסיני משחקים. חרא. כן, משחק מסריח. מסריח כמו התחת שלי. יש לי חצי משחק מסריח וחצי לא. אתה רוצה שלא... שקד משחק. יש לו ארוך. איזה טוטם. זה דביל. רגע, יש לו ארוך. אז אני יודע. אני יודע שיש לו ארוך. אין לו ארוך. ראיתי, הוא שם על הוויץ'. שים אותם. לא. טוב. יאללה, היא תוריד את הבניין. הוא יוריד את הברברים. כאילו הם יורידו את הבניין של הברברים. בדרך כלל שמים מערבולת, אבל אחד זה... קצת קטנה. הרגע עושה מאוס, ראיתי? אנחנו מנצחים את זה! כן חברים, אנחנו יודעים לנצח את זה! אני מנצח! מה? מטומטמות. אומייגאד, אנחנו מנצחים! אוקיי, יאללה. אנחנו מנצחים אותו! הנה, הרגע הוא שם הרוס, כאילו מקודם. שלא ראית. עזוב, לא משנה. איזה ארנה אתה? 6. אז הוא זה ילד אחר, לא יודע איך קוראים. לבד. תעשו עוד באטל? בטח שלי. יש לך אייס וויזארד. וגם גרביארד. מה? שזה לא כל כך מעניין. אני לא משתמש איתו. גרוע. להגדיר. מה הגדיר זה? תשמע, חשבתי שעידו הוא את זה. איך קורה? כן, זה. טוב. אתם יודעים שהעלו לאייס וויזארד חיים? נראה לי הוא תקתדק של מה זה. לא. וואי, הוא משחק מסריח. הוא אחד מהמסריחים האלה, וואי, איזה מסריח הוא משחק. אבל הוא לא סיני, כנראה הוא סיני שלא רשם בסינית את השם שלו. כן, גם אני יהודי, כן. סיני משחקים כמו התחת שלי. שם אין לי סוכל איך פעם מתפגר. כן, כזה שיש לי...
הורדתי שלו בעניין, מעניינים או לא? למה היא קצת קוראת קוראים את לא, לא. כן, זה מה שקורה. לא, אני יודע. הייתי יודע. זה מסירה קצת. עזוב, אתה מבין מה זה טורנדו נראה לי. איזה מסריח בחור עם הבוק. נעל הבוק, אני מכסח הוא אותו. מסריח כמו ככה של בפיאנה שאחרי שחרבנה. יש לי דק די מסריח, כאילו כל העיקרון שלו הוא דק די מסריח. אני לא יודע אם אני משחק מסריח או לא. נראה לי צריך זיאז. אחר כך אני אראה לך את זה. נראה לי מסריח כמו התחת שלי. התחת שלי נראה לי לפני אליי. הגיע, פיה, תודה להדה. אנחנו מנצחים. לשקד יש את כל השחקנים מהארנה 5. כולל הלג'נדרי. יאללה, עכשיו הוא מתחיל את הדרך המסריח. איזה מסריח הוא. וואי, שים לו זאפ על כל הדברים שלו פה. מה לא צריך? בואו. אני לא אוריד את זה, אני יודע. שים לו טורנדו, תעצור אותם. וואו. מסריח, יאו. מסריח כמו התחת של דודה שלי. סתם. הוא מסריח כמו תחת של סוס צפוני אחרי שהוא חרבן. בעצם לא אחרי שהוא חרבן, אחרי שהוא שלשל. אל תקחו את זה מובן, אולי. איזה מעצבן. לא, איזה מסריח. כן, ואז הוא משתמש בדקה חסר מסריח שלנו. כן, הוא משחק מסריח, אתה משחק מסריח. לא שזה צריך, הדק שלך לא מסריח. לא, יש דק חלק מסריח. הדק מסריח, חצי מסריח. חלק ממנו, אמרתי. רגע, חכה. עוד מעט נגמר המשחק. מסריח הוא, נו, בחייאת. כן, יש לו דק מתקמפר. יש לו דק גם אותי. נו, תגן על זה. לא. שקד! אני צריך שהוא מוריד את זה. אם לא היית עוצר לו את כל ההגנה, הוא היה מוריד לך את זה בשנייה. אם לא היית עוצר לו את כל ההתקפה, הוא היה מוריד לך בשנייה. כן, כפרינס זה הבעיה. אז כן חבר, מאוד מקווה שנהניתם. לא, עכשיו אתם תראו אותי משחק, תביא. מה? לא. כן. אז יאללה ביי.